בשנת 2004, בלב עין חרוד, קיבוץ שנחשב שנים רבות מעוז חילוני, התרחש רגע דרמטי ביותר. בחורי ישיבת אשרי האיש, יחד עם רבם, הרב יוסף בן פורת, הגיעו לשבת 7 ברכות בלב הקיבוץ. תפילות, שירה, שיעורי תורה וספר תורה מהודר מילאו את המקום שבו פעם לא נשמעה אפילו ברכה. בין הבתים והשבילים הורגש שינוי עמוק, ניצוץ של מסורת שחוזרת אל מקום שנחשב אבוד. שבת אחת שסיפרה סיפור של חיבור, של תשובה ושל חלום ישן שמתחיל להתגשם. ישיבת אשרי האיש, שותפים בלב העשייה.